בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. נשיא רומניה קלאוס יוחניס איתר חברים בולטים בוועדת ההפצה היהודית האמריקאית JDC לאות הערכה הרבה על התמיכה המיוחדת שניתנה לקהילה היהודית ברומניה, על תרומתה לפיתוח החיים היהודיים ועל השפעה החיובית והמהותית על יהודי רומניה. אני סנדלר, נשיאת ועדת ההפצה היהודית האמריקאית, קיבלה את אות מסדר ההסתיינות הלאומי בדרגת קצין. אריאל זוונג, חבר ההנהגת הג'וינט, קיבל את המסדר ההסתיינות הלאומי בדרגת קצין, וישראל סבק, מנהל ג'וינט רומניה, קיבל את מסדר ההסתיינות הלאומי בדרגת מפקד. היתורים הוענקו על ידי היועץ הנשיאותי סרג'ו ניסטור, בנוכחות שרת החוץ לומיניצה אודובסקו, במהלך טקס בבית הכנסת קורל בבוקרשט המוקדש ליום השואה הבינלאומי. לפעילות שלכם יש השפעה מיוחדת על חייהם של חברי הקהילה היהודית ברומניה. נוכחותו של הג'וינט ברומניה מזה למעלה מ-100 שנים, מעורבותו המתמדת והמהותית בפיתוח תוכניות סיוע חברתי ורפואי, התמיכה בשימור המורשת התרבותית היהודית וכן ביישום תוכניות חינוכיות ותרבותיות, הם עובדה, אמרה השרה אודובסקו, ראש הדיפלומטיה הרומנית, שהזכירה גם את הפרויקטים ההומניטריים שביצע לאחרונה הג'וינט בהקשר של המלחמה באוקראינה. בנוסף לכך, הנשיא קלאוס יוחניס קיבל את המשלחת ושיבח את נוכחותו הארוכה, היצרנית והמועילה של הג'וינט ברומניה. הוא בירך את הנהלת הארגון על תמיכתה המתמדת בקהילה המקומית ובחיים היהודיים, הכוללים סיוע סוציאלי ורפואי, שיפור החיים הדתיים ושימור המורשת היהודית הקדושה, יישום תוכניות חינוכיות ותרבויות רבות. ראש המדינה העריך את שיתוף הפעולה בין הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה לבין הג'וינט, במיוחד מבחינה חברתית, חינוכית והומניטרית. הנשיא חזר על העדיפות שרומניה מעניקה לשימור זיכרון השואה, תוך הבטחת גינוי ללא היסוס של מעשים קיצוניים, אנטישמיים ושנאת זרים. אנו תומכים באקלים של שלום חברתי, באמצעות ידע, פלורליזם, אחריות אזרחית ודיאלוג בונה. יוחניס חזר על הגינוי של פיגועי הטרור האחרונים שבוצעו נגד מדינת ישראל. במקביל, הוא הדגיש את חשיבות של מתן סיוע הומניטרי, נאות והגנה לאוכלוסייה אזרחית בעזה. חברי ההנהלת הג'וינט הודו לנשיא יוחניס על האקלים של יציבות ושיתוף פעולה שבהם הקהילה היהודית, יחד עם כל יתר המיעוטים ברומניה, חיים ופועלים. היציבות תורמת לדו-קיום ההרמוני בין אתני לדיאלוג בין תרבויות ולקידום ערכים משותפים. הם גם הדגישו את תרומתו של הג'וינט לסיוע הומניטרי של קורבנות התוקפנות החוסית נגד אוקראינה, וכן את שיתוף הפעולה המצוין עם השלטונות הרומניים בפעילות זו. רומניה הודיעה על הפסקת תרומות לאונר"א לאחר האשמות בנוגע למעורבות של כמה מחברי הסוכנות של האום בטבח שחמאס ביצע בישראל. משרד החוץ הרומני מקדיש תשומת לב מרבית להאשמות החמורות האחרונות בנוגע למעורבות לכאורה של חלק מחברי הצוות של סוכנות אסד לפליטים פלסטינים של האום, אונר"א, בטבח שחמאס ביצע בישראל בשביעי באוקטובר 2023. משרד החוץ הזכיר כי השמות חייבות להיבדק מיידית וביסודיות על ידי האום. אנו מברכים על התגובה המהירה של הנהלת אונר"א שפיתרה אנשים הנוגעים בדבר, ואנו מביעים את ביטחוננו המלא שהחקירות שהאום מנהל תחת פיקוחו של מזכ"ל הארגון יבהירו את המצב בזמן הקצר ביותר. משרד החוץ הרומני ציין כי עד להשלמת החקירה הוא מפסיק את התרומות לאונר"א. צורכי האזרחים הפלסטינים ימשיכו להיות בראש סדר העדיפויות של רומניה ונשמור על תאום עם שותפינו, כולל ברמה האירופאית, כך דיווח משרד החוץ הרומני. רומניה גינתה בתקיפות מהרגעים הראשונים את הטבח שחמאס ביצע בשביעי באוקטובר 2023 בישראל, והביע חרטה על קורבנות הטבח,
וגינתה לקיחת בני ערובה ושגרה קריאה לשחרורם המיידית. כל המרכיבים האלו עולים בקנה אחד עם עמדתה המבוססת והעקרונית של רומניה כלפי המצב במזרח התיכון ותהליך השלום באזור, בדגש על פתרון שתי מדינות לשני עמים, כך נמסר מטעם משרד החוץ הרומני. כזכור, ישראל האשימה עובדי אונר"א בהשתתפות בטבח בשביעי באוקטובר. שגרירות מדינת ישראל ברומניה ארגנה את כנס שיפור סייבר בבוקרשט. הכנס אורגן יחד עם אימפרובייט, פלטפורמה ישראלית שמטרתה לקדם נגישות לטכנולוגיה וחדשנות למדינות העולם. באירוע השתתפו נציגי מוסדות מרומניה וכן חברות מתמחות באבטחת סייבר. בוקרשט הפכה לבירת אבטחת סייבר של מזרחי אירופה בזכות המספר הגדול ביותר של עובדי IT לנפש, ובגלל הקמת המרכז הקשירות האירופי בתחום אבטחת הסייבר ציינו המארגנים. בפתיחת הוועידה הדגיש שגריר ישראל בבוקרשט ראובן עזר את הפוטנציאל של רומניה בתחום אבטחת הסייבר והציג את מומחיותה של ישראל במגזר זה. אחד מיורחי הכבוד שנשא נאום באירוע היה יגאל אונה, לשעבר מנכ"ל מנהלת הסייבר הלאומית בישראל. הכנסת ריכז כמה מחברות החשובות בתעשיית ההייטק בישראל שהציגו את האסטרטגיה והפתרונות החדשניים שלהם בפני נציגי מוסדות רומניים וחברות רומניות המתמחות באבטחת סייבר. מיכל צורן, המנהלת למסחר בינלאומי ופיתוח עסקי בהתאחדות התעשייה הקיבוצית בישראל, ביקרה ברומניה. היא ניהלה דיונים בנושא חיזוק השותפות בתחום החוסן הכלכלי בין ישראל ורומניה. מיכל צורן קיימה סדרת פגישות עם גורמים רומנים במשרד החקלאות ופיתוח הכפר וכן במשרד הכלכלה, היזמות והתיירות. דיון נוסף התקיים עם הסנטור לוציאן טרופין, סגן נשיא הנציבות לחקלאות, תעשיית המזון ופיתוח הכפר של הסנאט הרומני. במהלך הביקור הרשמי, למיכל צורן הסתרפו סגן שגריר ישראל ברומניה רמי טפליצקי ואביגייל שטפלר פז, ראש הנציבות הכלכלית ומסחרית של ישראל בבוקרשט.